אז בוקר טוב, שמי יעל חנין, אני מהאקדמיה הצעירה. זה בעצם האירוע הרשמי הראשון של האקדמיה הצעירה, ואנחנו מאוד שמחים ומאוד מתרגשים ומאוד מודים לכולם ולכולן שבאו לפה, ואני רוצה להזמין את נשיאת האקדמיה, פרופסור רות ארנון, לפתוח. בוקר טוב, אני שמחה מאוד לפתוח את האירוע הזה משני טעמים. טעם ראשון הוא שזה האירוע הראשון שמקיימת האקדמיה הצעירה. האקדמיה הצעירה היא גוף צעיר שהוקם אך ורק לפני כשנה בערך על ידי האקדמיה הלאומית למדעים, וזאת באמת כדי לעורר ולעודד את ההשתתפות של דור יותר צעיר. כפי שאנחנו יודעים באקדמיות למדעים, וזה לא ייחודי לאקדמיה הלאומית שלנו, אלא גם בארצות אחרות, הגיל הממוצע של חברי האקדמיה הוא לא צעיר, אם נשתמש במושג עדין. אז לכן חשוב מאוד שיהיה גוף של אנשים צעירים שהם מאוד פעילים במערכת האקדמית ושיעודדו גם את כל המערכת לפעול ולהשפיע, ולכן זה פשוט פעילות מאוד חשובה. והטעם השני הוא שבאמת הפעילות הזאת מוקדשת לנושא של מגדר והגברת השוויון, או הייתי אומרת לא שוויון אלא שוויון ההזדמנויות שיינתן לנשים במגזר האקדמי. כולנו יודעים על מה שאנחנו קוראים אפקט המספריים, שבו בשלב של סטודנטים ואפילו דוקטורנטים, זאת אומרת סטודנטים לתואר שלישי, אחוז הנשים הוא לפחות שווה לאחוז הגברים ואפילו למעלה מ-50%, ואחר כך ככל שעולים בדרגה, זאת אומרת ככל שמדברים בדרגות יותר גבוהות, אחוז הנשים הולך ופוחת שעוסקות באקדמיה. אנחנו מאוד מקווים שעל ידי פעילות של גוף כמו האקדמיה הצעירה, שהיא תתווה בעצם את אתם הם דור העתיד, שהאקדמיה הצעירה תשפיע גם בכיוון הזה, ולכן הכינוס שלכם היום פה הוא מאוד חשוב, ואני מאוד שמחה שהכינוס נערך, המפגש נערך בכותלי האקדמיה. אני מאחלת לכם מפגש מוצלח, ואני מאוד מתנצלת על כך שאני לא אשתתף בכל הדיון, כיוון שאני פשוט יש לי הרבה מאוד פגישות היום שאני חייבת לעזוב. אז כנס מוצלח שיהיה לכם, והעיקר תשפיעו. הדוברת השנייה שלנו היא דוקטור אביטל שטיין, מנכ"לית המל"ג וות"ת, ורק הערת אגב, אני חושבת שאנחנו נמצאים בנקודת זמן מאוד ייחודית עם נשיאת האקדמיה, היא נשיאה ומנכ"לית המל"ג והוות"ת היא מנכ"לית, אז אולי החיים הם הרבה יותר טובים ממה שאפשר לחשוב, אבל אז בבקשה. תודה רבה. אני אומר רק הערה אחת על העניין הזה. לפני 3.5 שנים, כשמוניתי להיות משנה לנשיא ומנכ"לית הטכניון, אז ההודעה שיצאה היא שמזה 85 שנה, הפעם הראשונה לאחר 85 שנה, שהטכניון מינה אישה, לא רק לתפקיד מנכ"לית, זה ברור, אבל בכלל בהנהלה, כשהנהלה זה בעצם נשיא וכל המשנים. לא הייתה אישה אף פעם בשדרת הניהול הטכניונית. אני לא יודעת להגיד לגבי אחרים, לכן אני לא מרחיבה את זה, אבל זה מאוד מאוד נכון, לא כזה פשוט. אז פרופסור רות ארנון, נשיאת האקדמיה הלאומית למדעים, דוקטור תמר הרציג, חברת האקדמיה הצעירה, חברות וחברי האקדמיה הצעירה, בעיקר חברות אני רואה כאן, אורחות ואורחים נכבדים. אני מבקשת קודם כל לפתוח בתודות לאקדמיה הצעירה, על זה שאתם עורכות את יום העיון החשוב הזה. ולך רותי, השתתפותך כאן, למרות שאמרת שלא תוכלי להמשיך, מוסיפה כבוד גדול לאירוע, ומידע הן על החשיבות של הנושא, והן על חשיבות האקדמיה הצעירה. אן ריצ'רדס, שהייתה מושלת מדינת טקסס, ואחת הנשים הבכירות בהיסטוריה הפוליטית בארצות הברית,
הייתה נוהגת לצטט, כי בדקתי את זה, זה לא אמירה שלה, זו אמירה שנאמרה ראשונה לא פחות ולא יותר בקומיקס, בשנת 84, שכל מה שפרד אסטר עשה, ג'ינג'ר רוג'רס עשתה גם, רק הפוך, ועל עקבים גבוהים. אז לצערי המשפט הזה קצת נכון באופן גורף, גם לאקדמיה, גם לעולם הפוליטי, העסקי, ואולי בהרבה תחומים אחרים. התפקיד שלנו, לא פחות מדורשי השוויון, ואני מתקנת את עצמי, שוויון ההזדמנויות, הוא לנתץ את החסמים הללו בעצם. כי במקום שאין שוויון, הראשונות להיפגע הן חירות המחשבה, הסקרנות והיצירתיות. בשנת 2011 הוקמה במועצה להשכלה גבוהה ועדה בנושא קידום נשים באקדמיה. בראש הוועדה עמדה פרופסור רבקה כרמי, נשיאת אוניברסיטת בן גוריון, ולצידה פרופסור דפנה ברק ארז ועוד. אני מבטיחה לקצר. הוועדה ציירה תמונת מצב הטעונה שיפור של ממש. ואני רוצה לחזק את דבריה של רות ולומר שבעוד ששיעור הנשים שמסיימות תואר שלישי הוא מעל 50%, שיעורן בקרב חברות הסגל האקדמי בדרגת פרופסור מניין הוא כ-15, יותר נכון 14.8%. הוועדה התרשמה כי נשים מתמודדות עם קשיים ייחודיים בשלב הגיוס ובשלבי הקידום הראשוניים, עקב הצורך לאזן בין משפחה לקריירה, לא צריך לספר לכם את זה. בעתיד הקרוב אנחנו נערוך דיון מעמיק בהמלצות ותסמכו עליי, אבל כבר כעת יזמנו בעצם פרויקט חדש של מלגות לפוסט דוקטורנטיות. ההודעה תצא למוסדות ממש בימים אלו, תוך 2-3 שבועות, אך ורק לפוסט דוקטורנטיות, על מנת שהתסכול שלי, האישי, יתפטר אחת ולתמיד, משום שאני גדלתי באקדמיה, אי אפשר לתרץ את זה בזה שלא יכולתי לנסוע לפוסט, אבל זה היה אחד השיקולים לעזיבה. לא מצער כעת, כי אתם יודעים, קריירות הן קריירות, אבל הגשתי את זה על בשרי. אגב, מזה 13 שנה, עוד נתון, אחוז הנשים במקצועות המתמטיקה, סטטיסטיקה, המדעים הפיזיקליים ומדעי המחשב נשאר בסביבות 30%, סטטי. ושוב, אני מדברת על תארים ראשונים ושניים. תואר השלישי, יש בעניין הזה, כמו שאמרתי קודם, טיפה שינוי. אוקיי, אז סוגיית קידום הנשים באקדמיה היא סוגיה סבוכה ומרתקת, ואני מאחלת לכן כנס פורה. אני שוב מצטערת ומצטרפת לדברים, אני לא אוכל להשתתף, אתם יודעים, הדחוף דוחף את החשוב, אנחנו יודעים את זה. אין לי ספק שבמאבק לשוויון מגדרי באקדמיה, הצדק והמוסר לצידנו, הדינמיקה החברתית והתרבותית לצידנו, ובסופו של דבר נגיע למטרתנו. תשפיעו, כמו שאמרה רות. תודה רבה. תודה, ועכשיו אני רוצה להזמין את תמר הרציג, שתציג דברי פתיחה, אבל דברי פתיחה מאוד מיוחדים, עם בעצם לבטא את ההשקפה, סוג של השקפת עולם לגבי הנושא שאנחנו הולכים לדבר עליו במשך היום. שלום לכולם ולכולן, ותודה רבה לפרופסור רות ארנון, נשיאת האקדמיה, תודה לפרופסור יעל חנין, יושבת ראש האקדמיה הצעירה, ותודה לדוקטור אביטל שטיין על הברכות, תודה לאקדמיה הלאומית למדעים שמארחת אותנו כאן במשכנה. אז לי קוראים תמר הרציג ואני היסטוריונית מאוניברסיטת תל אביב. שמעתם כבר בדקות האחרונות ותשמעו עוד רבות במהלך היום על ההווה ועל הציפיות שלנו לגבי העתיד. אני רוצה לפתוח באופן לא מפתיע דווקא עם העבר. כי האוניברסיטאות הן מוסדות שמקורן בשלהי ימי הביניים, אפילו בימי הביניים התיכוניים. האוניברסיטאות הראשונות שנוסדו בעולם נוסדו באירופה בשלהי המאה ה-11 ובמאה ה-12, והן, כמו הרבה מוסדות באותה תקופה, היו פתוחות בפני גברים בלבד. אז אם כבר ב-1088 יש לנו אוניברסיטה בבולוניה, כבר ב-400 שנה מאוחר יותר, ב-1488, יש לנו כבר עדות כתובה
על ידי האישה הזאת, שמתריסה נגד המצב הזה. זאת ההומניסטית האיטלקייה, תודה, לאורה צ'רטה, שהביעה ופרסמה את המחאה שלה על זה שנבצר ממנה ללמד ואפילו ללמוד באוניברסיטה. היא פרסמה מכתב שבו מופיעה הטענה הבאה, היא כתבה בלטינית, שפה שרוב אנשים בימיה לא יכלו ללמוד, והיא כן למדה, אני אצטט בתרגום לעברית. הטבע מעניק את החירות ללמוד לכל בני האדם באופן שווה. ידע אינו ניתן כמתנה, אלא מושג באמצעות לימוד, כי שכל חופשי ונלהב שאינו נרתע מפני עבודה קשה, תמיד יתקדם מעלה לעבר הטוב, והתשוקה ללימוד תגדל בעומקה וברוחבה. סוף ציטוט. עברו כמעט 200 שנה עד לשנת 1678, כשתואר הדוקטור או כל תואר אוניברסיטאי שהוא הוענק לאישה באופן שאנחנו יכולים לדעת בוודאות שזה באמת קרה, כי יש כל מיני אגדות על מקרים מוקדמים יותר, אבל האישה הראשונה בעולם שאנחנו יודעים שהוענק לה תואר הדוקטור, כאמור בשנת 1678, היא אלנה לוקרציה קורנרו פיסקופיה, שגם היא לא למדה באוניברסיטה, היא לא יכלה ללמוד באף מוסד ידע פורמלי, באף שלב של הלימודים שלה, היא קיבלה את ההשכלה שלה בתמיכה אינטנסיבית של אביה, בין היתר הגיעו אליה מורים פרטיים הביתה, וביניהם רב יהודי מקומי שהגיע אליה הביתה ולימד אותה עברית, אבל חוץ מזה הגיעו גם מרצים מהאוניברסיטה המקומית, מאחר שהיא לא יכלה להגיע לאוניברסיטה, ולמרות שהיא לא למדה באופן פורמלי, היא כן הגיעה לרמה בלימודים שלה, שאפשרה לה לעבור את הבחינה לשם קבלת התואר דוקטור לפילוסופיה. היא נפסלה בתור דוקטור לתיאולוגיה, אבל כן קיבלה את תואר הדוקטור לפילוסופיה. היא לא יכלה לעבוד אחר כך במשרה אקדמית, אבל היא כן התקבלה, וזה נתון מעניין לדעתי, כחברה ב6 אקדמיות מדעיות שונות. ובאותה תקופה, מאה ה-17, התופעה של אקדמיות מדעיות פורחת דווקא באיטליה. אני אמשיך עם איטליה, אני היסטוריונית של איטליה, אבל במקרה גם כל הדברים האלה המלהיבים מתרחשים באיטליה. האישה השנייה שלה הוענק תואר דוקטור אי פעם בעולם, גם היא הייתה איטלקייה, המדענית לאורה באסי, היא הייתה מדענית, והיא קיבלה את התואר בשנת 1732. באסי הייתה גם ככל הנראה האישה הראשונה בעולם שקיבלה הצעת עבודה מאוניברסיטה, והיא כיהנה כמרצה ממש באוניברסיטת בולוניה. על אף הערכה הרבה שהיא זכתה לה, באסי, בדומה לצ'רטה, הייתה מודעת להדרה של נשים כפועלות אקטיביות מתחומי המדע השונים. נשים בתקופה הזאת במאה ה-18 כן היו פעילות כפטרוניות של מדענים. הקדישו להם חיבורים מדעיים והיו נוכחות כקהל בדיונים אקדמיים בנושאים שונים, אבל חוץ מבאסי הן לא מילאו תפקיד אקטיבי כמדעניות, ובאסי עצמה, למרות שהיא עצמה כן, היינו אומרים היום, עברה את תקרת הזכוכית, בכל זאת מחתה על המצב הזה. והיא שאלה למשל באחת ההתבטאויות שלה בכתב, איך ייתכן שבימיה שלה מקובל שנשים שולטות במדינות כמלכות, אבל עדיין התופעה של אישה שהיא במהותה או בתור המאפיין העיקרי שלה, אישה חושבת וחוקרת, התופעה הזאת עדיין מעוררת השתאות. עכשיו, עברו פחות מ-300 שנים מאז שבאסי החלה לעבוד כמרצה, שזה לא היה בשנות ה-30 של המאה ה-18, אלא כמה עשורים מאוחר יותר, ובקצת פחות מ-300 השנים האלה חלו שינויים רבים באופיים של המוסדות האקדמיים במערב. אחד השינויים המשמעותיים שרלוונטיים לנו היום, זה שהמוסדות האלה הפכו בהדרגה במהלך המאות ה-19 וה-20, ממוסדות גבריים לחלוטין, למוסדות מעורבים מבחינה מגדרית. ואם לאורה צ'רטה, שאיתה פתחתי את דבריי, חיפשה נואשות דמויות של נשים משכילות, שעימן היא תוכל להזדהות,
וכדי לבסס את הטענה שלה שאי אפשר לראות בעצמה איזושהי תופעה יוצאת דופן, היא גם הכינה רשימה של נשים מלומדות, וברשימה הזאת, הרשימה הזאת מתחילה עם מלכת שבא, כן? ומסתיימת עם 3 נשים בלבד שחיו בימיה ושהיא ידעה על קיומן ושנחשבו לנשים מלומדות. לשמחתנו, המצב היום שונה מאוד, ואני מקווה שכל אחד ואחת מהנוכחים בקהל יכולים לחשוב על יותר מ3 נשים שהן חוקרות ידועות שם מהזמן האחרון. ככה שהדברים הולכים ומשתפרים, ועל היקף התמורות שמתחוללות בשנים האחרונות בכל הנוגע לשילובן של נשים בסגל האקדמי. אפשר ללמוד מהשיקופית הזאת, שהיא שיקופית שמציגה את הפילוח המגדרי, שיקופית שהכין עודד הוד, שראיתי קודם בקהל. עודד, תודה. שמציגה את הפילוח המגדרי של החוקרים שנבחרו לקבוצה הפותחת של האקדמיה הצעירה השנה. אתם יכולים לראות את הנשים לעומת הגברים. במהלך השעתיים הבאות נשמע כמה מחברות האקדמיה הצעירה, ונשמע גם כמה חוקרות נוספות שהן בולטות בתחומן ושהשתלבו בשנים האחרונות באוניברסיטאות ישראליות. תוכנית, אני מקווה שלקחתם כולכם בכניסה. אנחנו מקווים שסיפורי ההצלחה של החוקרות הללו יעודדו סטודנטיות מצטיינות להמשיך ללימודים מתקדמים, ובסופו של דבר גם באמת להצליח ולערער את ההטיה המגדרית שעדיין קיימת באוניברסיטאות גם בארץ. וזה נושא שיחזור במהלך היום, אבל אני לא יכולה שלא לציין אותו. בדומה למוסדות אחרים שעיצובם הראשוני התרחש לפני מאות שנים, גם באוניברסיטאות בימינו עדיין קיימת הטיה מגדרית שגורמת לכך ששיעור הנשים בדרגים הבכירים עודנו נמוך משמעותית משיעורן בקרב גוף הסטודנטים. שמעתם על זה כבר מאביטל ותשמעו על זה במהלך היום. לאתגרים המגדריים שעדיין ניצבים בפנינו כיום ולניסיונות שנעשים בשנים האחרונות כדי להתמודד עם האתגרים האלה, יוקדשו 2 המושבים האחרונים של יום העיון שלנו. כפי שאתם יכולים לראות, לוח הזמנים שלנו עמוס למדי, למרות שהיה לנו ביטול אחד של דוקטור ליהי צלניק מנור. אבל רוב הדוברות של 2 המושבים הראשונים תישארנה איתנו גם למושב האחרון, כך שתהיה גם במושב הזה אפשרות להפנות אליהן שאלות, במידה והזמן לא יאפשר זאת או לא יאפשר זאת מספיק במהלך הבוקר. יש לי זמן לכמה מילות תודה. יש לי, אז אני אסיים במילות תודה. אני רוצה להודות בראש ובראשונה לחברותיי בוועדה המארגנת של יום העיון הזה, שהמחויבות שלהן לנושא אפשרה לרעיון של יום העיון להגיע לכלל מימוש. טליה פישר ושרון צוקרמן, שתשמעו אותן בהמשך היום. ומיכל פלדמן, שלצערנו לא נמצאת כרגע בארץ. אנחנו רוצות להודות לוועד המנהל של האקדמיה הצעירה, שרון אהרונסון להבי ורודד שירן, וליושבת הראש יעל חנין, על התמיכה הנלהבת שלהם בקידום היוזמה הזו. ולהודות גם לכמה מחברי האקדמיה הצעירה שיעצו לנו בדרכים שונות בשלבים השונים של הארגון, או שסייעו לנו בדרכים אחרות. יונינה אלדר, דוד אנוך, עודד הוד, ראם סרי ורותם סורק. האקדמיה עצמה, כאמור, האקדמיה הלאומית למדעים, לא רק שמארחת אותנו פה במשכנה, אלא גם אפשרה לנו ליהנות מהצוות המופלא שלה, ותודה לאביטל בר ולכוכי מימרן, ותודה מיוחדת לגליה פינצי, שההתלהבות שלה והתמיכה שלה הם מקור השראה לכולנו. ולסיום, תודה רבה לכל הקהל שהגיע לפה להשתתף בפעילות הראשונה שמאורגנת על ידי האקדמיה הצעירה הישראלית. אני שמחה לקרוא לפרופסור יעל חנין שתנחה את המושב הראשון שלנו. אז המטרה של היום עיון הזה זה לנסות להתמודד עם מגוון גדול של נושאים, אבל לפני שאנחנו רוצים להתמודד עם הבעיות והאתגרים והנושאים
הכואבים שמלווים נאמר את האנושות כבר מאות שנים, רצינו להתחיל עם משהו קצת אחר. רצינו להכניס איזשהו פן יותר אולי אופטימי, שקצת שם בצד את האתגרים, אנחנו לא מתעלמים מהם, אנחנו נדבר עליהם, אנחנו ננסה להציף את כולם, אבל רצינו להתחיל מהמציאות, מפן מסוים של המציאות שחלקנו חוות היום, ולהציג אותו בפני הנוכחים, אולי בפני הציבור הרחב, אם נוכל להוציא את המסר הזה החוצה. והדרך הטובה ביותר לעשות את זה, זה באמצעות חוקרות צעירות. הרשימה היא בכוונה מבוססת על חוקרות צעירות, אנחנו לא עשינו פה הדרה של חוקרות מבוגרות, אבל אנחנו רצינו להביא עוד פעם קול צעיר, ויש לנו בסשן הראשון, יש לנו 3 מרצות צעירות, ואנחנו נתחיל, אחת בוטלה, האחרונה, ואנחנו נתחיל עם מיטל רכס, שהיא דוקטור מיטל רכס, בוגרת אוניברסיטת תל אביב, היה לי הכבוד להכיר אותה שהייתה כזו קטנה. היום היא אשת סגל באוניברסיטה העברית, ועושה חיל בתחום של ביוטכנולוגיה. הקהל הוא מאוד רחב, ולכן חלק מהאתגר יהיה גם להציג את המחקר, זה כבר הזהרה קטנה למיטל ולקהל גם. אז מיטל, בבקשה. טוב, תודה רבה למארגנות הכינוס הזה שהזמינו אותי בעצם לספר לכם על הדרך המדעית שלי. וכשישבתי להכין את המצגת עבור הכינוס הזה, הדבר הראשון שהייתי צריכה להתמודד איתו הוא הכותרת. אז הנושא המחקר שלי הם מאוד שונים, ותכף אתם תראו, עברתי דרך מביולוגיה, הגעתי בסופו של דבר לכימיה, וחקרתי בדרך כמה נושאים שהם בפיזיקה של חומרים, מה שנקרא soft matter physics. אני לא אדבר על הנושאים הקשים יותר. אז מה בעצם הייתה הגדרה? ואז נזכרתי שלפני שנה נתתי הרצאה בכינוס של אמבו. אמבו, למי שמכיר, זה ארגון שנותן מלגות לפוסט-דוקטורנטים. אני הייתי אחת מהמלגאיות שלהם בפוסט-דוקטורט. כשהגעתי לארץ וקיבלתי משרה, הם הזמינו אותי לתת הרצאה למלגאים שלהם ולספר על הדרך שעשיתי, והם נתנו לי את הכותרת הזאת, מעט מפוצצת, My Scientific Autobiography and Life in Science, אז זאת הכותרת שהייתה לי בהיידלברג לפני כמעט שנה, וזאת תהיה הכותרת שלי היום. אז אני אספר לכם בעצם על חיי במדע, ואני אתחיל בעצם באוטוביוגרפיה, אז כמו שיעל כבר ציינה, יעל הכירה אותי כשהייתי סטודנטית בתל אביב, למדתי תואר ראשון בביולוגיה, ובסוף השנה השנייה הצטרפתי למעבדה של פרופסור אהוד גזית, כשהוא היה אז חוקר בתחילת דרכו, היום המדען הראשי במשרד המדע. אחרי שעשיתי שם תקופת מחקר כסטודנטית בתואר ראשון, המשכתי שם ועשיתי שם את הדוקטורט שלי במעבדה שלו. אחרי 4 שנים נסעתי לפוסט-דוקטורט בהרווארד, במעבדה של פרופסור ג'ורג' וייטסיידס, במחלקה לכימיה, וב-2010, אוקטובר 2010, הגעתי לאוניברסיטה העברית, וכיום אני חוקרת במכון לכימיה. אז אני אספר לכם על המחקר שלי, ואני אשתדל לפנות לקהל הרחב. אז זאת הכותרת של התזה שלי. הרכבה עצמית מולקולרית מחלבונים, מסיבים אמילואידיים למבנים ננומטריים פפטידיים. אני יודעת שיש פה הרבה מאוד מושגים שיכול להיות שהרבה מכם לא מכירים, אז אני אעשה את זה ידידותי. אז קודם כל אמילואידים זה המבנים שאתם רואים כאן. זו תמונה של מיקרוסקופ אלקטרוני של מבנים סיביים שעשוי מחלבונים. והמבנים האלו גורמים למחלות שונות, בעצם קשורים במחלות שונות, בכך שחלבונים שונים יוצרים את הסיבים האלו ששוקעים ברקמות שונות וגורמים לרשימה ארוכה של מחלות. אז במחלת האלצהיימר למשל, חלבון יוצר את הסיבים האלו, והסיבים האלו מוצאים אותם במוחות של חולי האלצהיימר. אני לא אכנס לקשר, זה קשר שהוא לא בדיוק ברור, אבל זה מה שאנחנו יודעים היום. סיבים אמילואידים מוצאים אותם בחולי אלצהיימר, זה נמצא בלבלב של חולי סכרת מבוגרים, ובעצם למה המבנים האלה נוצרים, מה גורם לכך שהם נוצרים בגוף ואיך הם גורמים למחלה, זה היה נושא
המחקר שלי בתחילת הדוקטורט. אז כפי שכבר אמרתי, במחלת האלצהיימר מוצאים את הסיבים מהמילואידים האלה במוחות, והסיבים האלו בעצם קשורים למוות של נוירונים. אני בעבודת הדוקטורט שלי חקרתי את הרצף חלבון הזה, האותיות האלה מציינות, כל אחת מהן חומצה אמינית שונה, זהו רצף החלבון, ורצינו לדעת מהו הגורם ליצירת המילואידים במחלת האלצהיימר. וחקרנו פרגמנטים שונים של החלבון הזה, ומצאנו שרצף קצר מתוך החלבון הזה יוצר לא סיבים המילואידים, אלא צינורות ננומטרים. ננומטרים 10⁻⁹ מטר, בעצם צינורות שהקוטר שלהם הוא ננומטר, הסקאלה כאן היא 200 ננומטר, וזה היה מאוד מעניין, זה מכיוון שהיה להם דמיון מאוד גדול, דמיון מורפולוגי מאוד גדול לקרבון ננוטיוב, שהם אבן בניין מאוד חשובה בעולם הננוטכנולוגיה, וראינו שיש להם מספר גדול של יתרונות. אז התמונה שאתם רואים כאן זו תמונה של מיקרוסקופ אלקטרוני של צינורות פחמן, קרבון ננוטיובס, ואלו הצינורות שאנחנו הצלחנו ליצור במעבדה. והצינורות האלו יש להם יתרונות מכיוון שהם נוצרים באופן ספונטני, בתמיסה מימית. ראינו אחר כך שהם גם יציבים בתנאים מאוד קשים, יציבים תחת הרתחה וממיסים אורגניים, והשתמשנו בהם למגוון רחב של אפליקציות. אחת מהאפליקציות הייתה ליצור חוטים מתכתיים ננומטרים, אפליקציה אחרת הייתה שימוש בסנסורים. אז למשל אם ניקח עכשיו איזושהי אלקטרודה של איזשהו סנסור, במקרה הזה סנסור לגלוקוז, ועליו נעמיס את הצינורות האלו של הפפטידים, נוכל לגרום להגדלה של שטח פנים של האלקטרודה ולחוש ברגישות יותר גבוהה את האנליט שלנו, במקרה הזה גלוקוז. מצאנו גם שנגזרות שונות, נגזרת אחת של הפפטיד הזה יכול ליצור ג'לים, שזה מה שאתם רואים פה. אפשר בעצם בעזרת מזרק להזריק את הג'ל ולכתוב איתו כל מיני אותיות. במקרה הזה שוב שייך לתקופה שלי בתל אביב, וגידלנו על הג'לים האלו תאים שונים. אז זה הוביל לגילוי ויצירה של הרבה מאוד מבנים פפטידים. אתם רואים, יש פה ספרות, יש פה סיבים, צינורות וכולי, שגילו שהם שימושיים למגוון רחב של אפליקציות, ויש היום עניין מאוד גדול בעולם, במחקר רחב בעולם. אז אלו חלק מהקבוצות שהיום חוקרות את הנושא הזה. אז יש מחקר בברזיל, גרמניה, קוריאה, ארצות הברית, סינגפור, דנמרק, והרשימה עוד ארוכה. אז לאחר שחקרתי את הנושא הזה וסיימתי את התזה שלי, הייתי צריכה למצוא מעבדה שבה אני אמשיך לפוסט-דוקטורט. אני חייבת לציין שכבר בתחילת הדרך, ב-2003, כשהייתי די בתחילת הדוקטורט שלי, ידעתי שאני רוצה להמשיך למשרה אקדמית, וידעתי שזאת תהיה הדרך. וחיפשתי מקום. הבעיה הייתה שהכל עניין אותי. באמת, לא, זה היה מאוד קשה להחליט בשלב הזה ולהתמקד במשהו. אז מה עושים? אז הצטרפתי למעבדה של ג'ורג' וייטסייד, במחלקה לכימיה בהרווארד. המעבדה הזאת עוסקת במגוון מאוד גדול של תחומים, החל מביולוגיה של התא, עד לפיזיקה של להבות, איך נוצרת אש, מה המקור לברקים, מהו מקור היקום. אפשר למצוא שם בעצם כל תחום שמישהו חושב עליו במדעי הטבע. מעבדה מאוד גדולה. ושם עסקתי במגוון רחב של פרויקטים, אני לא אתאר את כולם, אבל אני אתאר נושא מחקר אחד, והוא פיתוח שיטות דיאגנוסטיקה למדינות עולם שלישי. והרעיון, המוטיבציה למחקר, מגיעה מכך שנניח ואחד מאיתנו נקלע למדינת עולם שלישי, מטייל באפריקה, או אפילו תושב באפריקה, שיש לו איזשהו מצב רפואי, פתאום הוא חולה, אין מסביבו שום ציוד רפואי, אין מעבדה. איך אפשר בעצם לעשות הבחנה רפואית, דיאגנוסטיקה רפואית, מתוך דגימת שתן או מתוך טיפת דם שאותה אפשר להפיק על ידי דקירה של האצבע. נכון, אנחנו מדברים על כך שאין לנו איזושהי אחות שתוכל לקחת דגימת דם, כל מה שאפשר
טיפה קטנה של דם שמכילה כמה מיקרוליטרים של הנוזל הזה, ודגימת שתן. אז אנחנו רוצים שיטה שהיא זולה, ואחת השיטות הפופולריות היום, שאני מניחה שחלקכם מכירים, היא שיטה של דיפסטיקס. בעצם כל בדיקת הריון היום היא מבוססת על נייר, עושים אותה על נייר. והרעיון היה איך אפשר להשתמש בנייר, שהוא חומר זול, ללא שום ציוד מעבדתי, לפתח שיטות שהן שיטות דיאגנוסטיות. אז אנחנו השתמשנו במכשיר הזה, שהוא נקרא פלוטר, זה איזושהי מדפסת ישנה שאפשר למצוא אותה באי-ביי ולקנות אותה עבור $50, ועשינו איזושהי מודיפיקציה לפלוטר הזה, יצרנו, זאת העת, לפלוטר הזה יש עת, מה שאתם רואים כאן, אנחנו יצרנו איזושהי עת אחרת שאפשר למלא אותה בפולימר. הפולימר הזה אפשר להדפיס אותו אחר כך על נייר וליצור מערכת תעלות בנייר. אז אתם רואים כאן, בעצם הוא יוצר מחסום הידרופובי ומקבלים שורה כזאת של תעלות. התעלות הן מיקרוניות, ואם אנחנו נפזר טיפה קטנה, במקרה הזה זה צבע, אבל טיפה קטנה של דם, הדם הזה יתפזר למספר רב של תעלות. אז אפשר גם לחשוב על איך אפשר לשים את הדם הזה על הנייר, אפשר לקפל את הדף הזה, אם רוצים אחר כך להיפטר מההתקן, מהדיווייס הזה, אפשר פשוט לשרוף אותו, גם אם חושבים על שיטות הובלה, אז השיפינג הוא יחסית זול, מדובר על נייר, נייר הוא חומר קל יחסית, ואתם רואים כאן איך אפשר להדפיס בעצם על נייר תעלות מיקרוניות שישמשו לדיאגנוסטיקה. אז הנה דוגמה לדגימה כזאת, אז במקרה הזה דגימה של בדיקת גלוקוז ובדיקה של חלבון, והרעיון הוא ככל שהריכוז החלבון שלנו עולה, או ריכוז הגלוקוז שלנו עולה, אנחנו נקבל צבע יותר חזק על הנייר, ונדע שיש לנו אינדיקציה, נדע שיש לנו בעצם גלוקוז. במקרה של חלבון יש לנו שינוי של צבע הדף מצהוב עד לכחול בריכוזים הגבוהים. עוד נקודה למחשבה, אם חושבים על זה, טלפונים סלולריים יהיו כבר היום מאוד נפוצים, ומצלמות בטלפונים סלולריים מאוד נפוצים, אז אפשר יהיה לצלם את הבדיקות האלה ולשלוח לרופא. זאת אומרת, גם בשביל פענוח הדגימה הזאת אפשר לעלות שלב ולעשות דברים שהם קצת יותר מתוחכמים ולשלוח אותם דרך טלפון סלולרי לרופא. עוד פלטפורמה כזאת, אני לא אכנס לפרטים, אבל אפשר גם לחשוב על שימוש בחוטים. אם דיברנו על נייר עשוי מצלולוז, גם חוטי כותנה, בעצם יכולים לשמש אותה פלטפורמות. גם כאן אפשר ליצור מחוטים תעלות שיוליכו נוזל ביולוגי ויהוו מערך דיאגנוסטי כזה, כן דיאגנוסטי. אז הנה כאן כמה דוגמאות. כאן יש מערך כזה שאפשר לטבול אותו, אפשר לתפור חוט לפלסטר, לשים אותו על האור, ואז לקבל דיאגנוסטיקה של מה שיש לנו על האור, אם יש לנו איזשהו פצע למשל באור. והנה דוגמאות לבדיקות רלוונטיות פיזיולוגיות, אז שוב, בדיקה לחלבון, בדיקה לניטריטים וקטונים, זה המערך לפני, ואתם רואים שהשינוי צבע מאוד בולט, ואפשר בקלות בעצם להבחן את עצמך על ידי הבדיקות הקלורימטריות האלה. אז כמו שציינתי, ב-2010 חזרתי לארץ, אחרי כמעט 4 שנים בהרווארד, הספקתי תוך כדי גם ללדת ילדה, חזרתי לארץ עם ילדה לארץ, ובעל כמובן, והצלחתי לשמור גם עליו בתקופה הזאת, וכיום במעבדה שלי אנחנו עושים שילוב של נושאים שקשורים בכימיה של פני השטח, שאלו הנושאים בעצם שעבדתי עליהם בעבודת הפוסט-דוקטורט, ונושאים שקשורים בכימיה של פפטידים. אז יש 4 נושאים עיקריים שעוסקים באינטרפייז הזה, באינטרפאזה בין חלבון למשטח, בין פפטידים למשטחים. אני רק אתן 2 דוגמאות. אז אחד מהנושאים, המוטיבציה להביא לפתח מבנים שהם מבנים מורכבים. המוטיבציה למחקר הזה מגיעה משאלה שעלתה בגיליון מיוחד של סייאנס, How far can we push chemical self-assembly? והרעיון הוא שבטבע יש לנו מבנים מאוד מורכבים, כמו העץ הזה, שלא רק שיש לו גזע ועלים,
יש לו גם פונקציה מאוד חשובה של המרת אנרגיה, המרת אנרגיית השמש לאנרגיה כימית. אז האם נוכל אי פעם במבחנה ליצור חומר כזה? אז כמו שהראיתי לכם כבר קודם, אפשר מפפטידים ליצור מגוון רחב של צורות, אבל זה עדיין לא קרוב למבנה הזה. עוד גם לא דיברתי בכלל על הפונקציה, וזה אחד הנושאים שאנחנו עובדים במעבדה, איך ניתן לפתח חומרים מורכבים סטרקטורלית. אחת הגישות שלנו היא לא להשתמש במבחנה כזאת. רוב הניסויים היום נעשים עם מבחנה כזאת, שבה יש סוג אחד של מונומר, סוג אחד של פפטיד או סוג אחד של מולקולה DNA, אלא שימוש במבחנה כזאת הטרוגנית, שבה יש שילוב של חומרים, ואני רק אראה לכם הדגמה אחת. אז במקרה הזה השתמשנו בשני פפטידים זהים, פפטידים פרגמנטים של חלבון. הראיתי לכם כבר את היצירה של הצינורות האלו. פפטיד זה דומה יוצר את המבנים הספריים האלו, וכשאחדנו ביניהם יצרנו איזושהי תמיסה הטרוגנית שלהם, קיבלנו את המבנים האלו של שרשראות מולקולריות, והיום אנחנו חוקרים את האפליקציות שלהם. אחת האפליקציות המעניינות היא שימוש בהם ליצירה של ביו-חומרים להנדסת רקמות ורגנרציה של רקמות, וזה מכיוון הדמיון המורפולוגי הגדול בין המבנים שמצאנו למבנים שיוצר החלבון פיברונקטין. יש לי עוד דקה? זהו, סיימתי? טוב, אז אני אדלג על הנושא האחרון. אני רק יודע, אז קודם כל למנחים שלי במהלך הדרך, גברים, לא נשים, היו הרבה שיתופי פעולה עם נשים בדרך, וביניהם פרופסור יעל חנין, יהודית רישפון, שחר ריכטר, סמדר כהן, החוקרים בהרווארד, ולחברי הקבוצה שלי ולקרנות השונות. תודה לכם שהקשבתם. הדוברת הבאה, אני שמחה להזמין את דוקטור שרה אייל מבית ספר לרוקחות באוניברסיטה העברית. בוקר טוב. אני מודה למארגנות שהזמינו אותי לדבר הבוקר, ואני רוצה להציג את העבודה שלי בתור מקרה פרטני של משהו שהוא יותר גנרי, לכן פחות חשוב לי להציג את הפרטים של העבודה עצמה, ויותר להתייחס למסלול ואיך זה יכול להשליך גם על אחרים שנוכחים כאן באולם, בעיקר במדעי החיים. השם של הפרויקט שלי באופן כללי הוא Barriers to the Brain, אבל הייתי אומרת יותר Barriers of the Brain, ותכף גם אני אסביר למה. המסלול האקדמי שלי בעצם היה ברובו בבית הספר לרוקחות של האוניברסיטה העברית. התחלתי כתלמידת רוקחות, בעצם אני רוקחת בהכשרתי, ואם ביום מן הימים אני אחליט לפרוש מהאקדמיה, תמיד אפשר לעבור לסופר פארם. ובשלב הבא התחלתי תואר שני ברוקחות קלינית, שזה תחום ברוקחות שבו הרוקח בעצם מייעץ לא רק לחולה, אלא גם לרופא, כיצד לטפל תרופתית, אבל פרויקט המחקר שלי כבר בוצע במעבדה. וזה היה השלב שבו החלטתי שהאקדמיה זה נחמד, ועם הידע הזה יכולתי להישאר הרבה זמן, אבל דווקא בעלי היה זה שאמר לי שאם אני רוצה להמשיך באקדמיה, כדאי שמישהו גם ידע מזה. וזה בדיוק נקודת מפתח מאוד חשובה, שממנה הכל התחיל להתגלגל הלאה. אמרתי למנחים שלי שהאקדמיה זה נחמד, ושהיה נחמד אם הייתי יכולה להישאר, והם מבחינתם גם חשבו שזה יכול להיות התאמה טובה. וכשהתחלתי את הדוקטורט, כבר הייתי די מסומנת להמשך באקדמיה, והדוקטורט שלי כבר היה בתחום עוד יותר צר של הרוקחות. אם מרוקחות הצטמצמתי לרוקחות קלינית, השלב הבא היה צמצום של הרוקחות הקלינית לפרמקוקינטיקה, שזה בעצם התנועה של התרופות בגוף, איך תרופות נכנסות לגוף ממערכת העיכול, לאן הן הולכות, למה הן נכנסות לכאן, למה הן לא נכנסות לשם, וכל זה על סמך מדידת ריכוזים בדם, וזה לא כל כך היה נראה לי מספק, ורציתי לדעת מה קורה לאותם חומרים ברקמות. זאת אומרת, מה שמעניין אותנו זה לא מה קורה לתרופה בדם ברוב המקרים, אלא מה קורה במוח, למשל אם התרופה צריכה להשפיע על המוח,
ובניגוד למיטל שדיברה קודם, אני די ידעתי מה אני רוצה לעשות כשאני אהיה גדולה. רציתי ללמוד הדמיה, איך עושים את כל הדברים האלה בהדמיה, והחלטתי שהמקום שהכי טוב ללמוד את זה בו תהיה אוניברסיטת וושינגטון, שם עשו את ה-first עם humans study בהדמיה של מנגנונים שקשורים לכניסה ויציאה של תרופות ממערכת עצבים מרכזית. ושוב, כמו שאמרתי, כיוון שכבר היה ידוע שאני מיועדת להמשיך בתקווה, אם אני אעשה את עבודתי כראוי בפוסט, בתקווה לחזור לאקדמיה, גם ניתנה לי מלגה סמלית מאוד של הרקטור, אבל המלגה, שרה סטרומזה, המלגה הזאת הייתה באמת מבחינה פיננסית מאוד זניחה, אבל החשיבות שלה הייתה ליצור מחויבות, זה משהו שאני הייתי רוצה גם אחר כך להעלות בדיון, זאת אומרת, היה ברור לשני הצדדים שיש איזו הצהרת כוונות שהאוניברסיטה שוקלת אותי כמועמדת אם אני אעבור את המחסומים הנדרשים, ושאני רוצה לחזור לאוניברסיטה, שוב, אם כל התנאים יתקיימו. ואז באמת יצאתי לפוסט דוקטורט, הייתי 5 שנים באוניברסיטת וושינגטון, השנים הראשונות, אני חייבת להגיד, לא היו קלות, עוד דבר שאני רוצה להגיד, ההחלטה שהתקבלה עוד הרבה לפני תואר ראשון של בעלי ושלי הייתה שאנשים עושים מה שהם רוצים, זאת אומרת אם פתאום אנחנו רוצים אחרי שלמדנו תואר שלם בהיסטוריה של המזרח הקדום לעבור לרוקחות, אז זה בסדר, גם אם נצטרך להצטמצם פיננסית אנחנו נעשה את זה וזה חלק מאוד מרכזי, כי לפעמים הדברים האלה גם כרוכים באיזשהו ויתור פיננסי וצריך לקחת את זה בחשבון ולא לפחד מזה, וזה מה שאפשר לשנינו בעצם לסיים את הדוקטורט. יצאנו לפוסט דוקטורט ושוב זה משהו שמחייב גם שיתוף של בן הזוג, זה חשוב, ובן הזוג צריך גם, ואני אומרת את זה כאן לכל מי שחושב לעשות את זה, אתם צריכים לקחת בחשבון שיכול להיות שבן הזוג לא ימצא את עצמו כל כך בקלות כמו שאתם מוצאים את עצמכם, להיות סובלניים כלפי זה ולתמוך. זה נושא לשיחה נפרדת, אבל זה נקודה שצריך תמיד לזכור אותה, פוסט דוקטורט זה חוויה חיובית. זה כמעט תמיד, תכף נגיע לזה. בכל אופן, כמו שאמרתי לכם, המחקר שלי מתמקד במחסומים לחדירה של חומרים למוח, ואתם יכולים להסתכל על המוח כמו מבצר, שלא כל דבר נכנס אליו, עם חומה מסביבו, ושערים ושומרים שמחליטים מי ייכנס ומי לא ייכנס. בעצם החומה הזאת, זה לא הגולגולת שלנו מבחינה החומה הכימית, וגם לא קרומי המוח, כמו שהרבה אנשים לפעמים חושבים, אלא כלי הדם שמובילים דם למוח, שם נמצא המחסום. אתם רואים את זה כאן, אלה כלי הדם, הדופן שלהם מאוד לא חדיר, וזה מה שמגביל את החדירה של 97% או יותר מהתרופות שנמצאות בפיתוח למערכת עצבים המרכזית, ומקשה על טיפול בהרבה מקרים של מחלות של מערכת העצבים המרכזית. אנחנו מנסים ללמוד איך המחסום הזה עובד. אחת השיטות, והתחלנו עם זה כבר בפוסט דוקטורט, אחת השיטות הייתה פוזיטרון אמישן טומוגרפי, טומוגרפיית פוזיטרונים, חולה או בעל חיים או מתנדב בריא, מושכב בסקנר ומוזרק לו חומר רדיואקטיבי עם זמן מחצית חיים רדיואקטיבי מאוד קצר, בסך הכל החשיפה היא נמוכה, ועוקבים אחרי החדירה של אותו חומר למוח, ואנחנו יכולים למדוד את זה בזמנים, לצייר עקומות של ריכוזים במוח, ריכוזים בדם, לצייר, להראות תמונות יפות של מה קורה עם התערבות כזאת או אחרת. אני לא אכנס כאן בדיוק לכל הממצאים שלנו מהפוסט דוקטורט, אבל זה היה מאוד מעניין, והתחום הזה מצא חן בעיניי והחלטתי להמשיך. עשינו גם עבודה בפרימטים, בקופים, יותר נכון קופות בהיריון, גם להם הזרקנו את החומר הרדיואקטיבי, אתם רואים כאן שזה לא היה דבר פשוט, ויש פה בערך 20 אנשים שמעורבים בכל ניסוי, ומבחינת עלויות זה לא רחוק מלשלוח מעבורת חלל כזה, פרויקט, אני קצת מגזימה וזה מאוד יקר, כל יום עבודה כזה זה $30,000, כדאי מאוד ששום דבר לא ישתבש, ואני הייתי אחראית על הקרקס הזה, וזה די מלחיץ, אבל אפשר לעבור את זה.
מה שיפה זה שאתם לוקחים את אותה קופה, שמים אותה ב-MRI, רואים אותה, את העובר שלה, אתם רואים כאן את הראש, אתם רואים כאן את העובר, אפשר להגדיל את העובר. וכאן, כשמזריקים חומר רדיואקטיבי, אני לא אכנס שוב לפרטים של איזה חלבון בדיוק אנחנו בדקנו, זה פחות חשוב. אתם רואים כאן עדיין את הראש וכאן את המדור של העובר, וזה הכבד של העובר, ואז נותנים איזושהי התערבות, איזושהי תרופה שמעכבת את אותו חלבון, שהוא חלק חשוב מהמחסום גם במוח וגם בשליה. וזה מה שאתם רואים, פתאום חומרים רדיואקטיביים יכולים להיכנס מאוד יפה למוח, וגם לעבור יפה דרך השליה ולהצטבר בכבד של העובר, וכל הדברים האלה מלמדים אותנו בעצם בצורה פונקציונלית על מה חלבונים שונים באותם מחסומים בגוף יכולים לעשות. וכמו שאמרתי לכם, העלויות של הניסויים האלה מאוד יקרות. בשלב הזה קיבלתי הצעה באוניברסיטה העברית, חזרתי למשרת, בעצם למסלול לקביעות באוניברסיטה העברית לפני 2.5 בבית הספר לרוקחות. זה קצת כמו לחזור הביתה, יתרונות, חסרונות יש לדברים האלה, ואני לא יכולה להרשות לעצמי לבצע ניסויים שעולים $30,000 ליום, אז אנחנו מחפשים שיטות אלטרנטיביות לעשות דברים כאלה, וגם תחומי מחקר אחרים, וכאן אנחנו חוקרים דברים דומים בשיטות הדמיה אחרות, בניר אינפרארד, ושוב אני לא אכנס פה לפרטים. עוד פרויקטים שיש לנו זה לא רק לבדוק את הכניסה של תרופות למוח, אלא גם של תאי מערכת החיסון במצבי מחלה. המחסום שהזכרתי אותו, לא רק מחסום לחדירה של תרופות, אלא גם לחדירה של תאי מערכת החיסון. באופן נורמלי, תאי מערכת החיסון בדרך כלל לא נכנסים למערכת עצבים מרכזית. במצבי מחלה, ואנחנו חוקרים אפילפסיה, יש פריצה של המחסום, יש חדירה של תאי מערכת החיסון, ואנחנו מנצלים את זה כדי למקם את הרקמה החולה במוח באמצעות הדמיה. אנחנו נותנים לחיה שישרנו בהתקפים אפילפטיים ננו חלקיקים מסומנים, ועוקבים אחריהם גם באמצעות MRI וגם באמצעות פלורסנציה. אתם יכולים לראות את הננו חלקיקים שלנו בתוך תאים, אוכלוסיית תאים מסוימת, בתוך האזור שנפגע במוח. הננו חלקיקים מסומנים פה בסגול, בחיה עם אפילפסיה, בחיה עם התקפים אפילפטיים, אך לא בחיה בריאה. יש עוד כל מיני ביקורות, אני לא אכנס אליהם, ובעצם העבודה הזאת היא עבודה יישומית. היא התחילה בשיתוף עם נוירולוגים ונוירוכירורגים מהדסה. הם אלה שרוצים את הננו חלקיקים האלה, והם מבחינתם היו שמחים להכניס את זה מחר בבוקר לקליניקה, אם היה אפשר, אבל יש עוד הרבה עבודה בדרך, וכל הדברים האלה נעשים אצלנו במעבדה בבית הספר לרוקחות, כמו שאמרתי, בשיתוף עם חוקרת מהדסה, ואני באמצע המסלול לקביעות, נשארו לי עוד 2.5, יש לי 2 ילדים, ילדים כבר בינתיים קצת יותר גדולים, לאורך כל הדרך היה שיתוף של בן הזוג, זה מאוד חשוב, וזה לא שהוא כל יום אסף את הילדים ב4, אבל בהחלט הייתה תמיכה. עוד דבר, למי שמפחד, מפחדת לנסוע לפוסט דוקטורט, אני שוב רוצה להגיד שזאת חוויה שהייתה באמת מצוינת, ואתם יכולים לראות את הקבוצה הראשונה שלי בארצות הברית. כמעט אין פה מה שאתם יכולים לחשוב עליהם כאמריקאים, הודים, סינים, כל מיני דברים. הבוס הראשון שלי היה, המנטור הראשון היה הודי, אחר כך הייתה לי אחת אמריקאית, ועוד אחד אמריקאית קתולית אדוקה, ועוד אחד יהודי לא כל כך דתי, ובאמת זה היה מאוד מאוד מולטי קולטורלי, ומאוד מאוד נהנינו מהחשיפה הזאת לעוד תרבויות, אני באמצע פה, וזה באמת חוויה מאוד מאוד מוצלחת בסך הכל. אני אדלג פה על כל זה, זה מה שעשיתי בפוסט, כן. וכשאמרתי barriers of the brain, אני רוצה להתייחס לברייר הכי חשוב, שזה הברייר שלנו, שאנחנו מפחדים לעשות את זה. ואין סיבה, מי שעובד קשה, וכמו שאמרתי, צריכים את התמיכה, ורוצה לעשות את זה, לא צריך לפחד. אני לא אומרת שכל אחד יצליח לחזור לאקדמיה, אבל אני חושבת שיש פה איזה, בעיקר אצל חברותיי, ממה שאני מכירה, היה חשש גדול
שלא נצליח לעשות את זה, לא נצליח להיכנס, לא נצליח להשיג גרנטים, ואלה שכן עשו את זה הצליחו ומצליחות מאוד יפה. אז אני רוצה לעודד אתכם לא לפחד. אז להמשיך את הרצף שבינתיים נהדר, אני רוצה להזמין את דוקטור רחלה פופוביצר, אני אף פעם לא בטוחה שאני מבטאת את זה נכון, שגם סיימה בתל אביב, אפילו במחלקה שלי, והיום היא אשת סגל בבר אילן, והפעם מהנדסת. כמו שיעל אמרה, אני עכשיו באוניברסיטת בר אילן, אני במחלקה להנדסה, הפקולטה להנדסה באוניברסיטת בר אילן. אני אתחיל לדבר עליכם פחות או יותר במה אני מתעסקת. אני מתעסקת בננו חלקיקים, בעיקר לדימות בסרטן, ועוד מעט תראו פה על השקף את המילה המפוצצת הזאת, קוראים לזה Theranostic Applications. שמה זה Theranostic Applications? בפיוטר של, הנה זה מגיע, יופי, אז תודה רבה לך. אז אני אתחיל קודם לתאר טיפה על המחקר שלי, ואחר כך אני... מצוין. יופי, תודה רבה. אני אתחיל לדבר קודם על המחקר שלי קצת, ולא הרבה, ואחר כך אני אתאר לכם קצת את התחום שאני מתעסק, את אולי הגישה של נשים בתחום הזה, איך נשים במשפחה קצת מסתדרות עם זה, ואולי אפילו קצת, ובעיקר אולי את היתרונות של המקצוע הזה, דווקא את היתרונות של הנשים במקצוע הזה. המחקר שאני מתעסקת איתו בגדול זה נקרא Managing Cancer in the Future, בעצם העתיד של הטיפול בסרטן ושל הדימות בסרטן, מה שנקרא Theranostic Approach. Theranostic זה מילה שמורכבת מ-Therapy and Diagnostic, זאת אומרת גם תרפיה, גם טיפול וגם דיאגנוסטיקה. כמו שאנחנו יודעים היום, למרות כל התרופות שמומצאות לסרטן ולמרות כל הטיפולים הכי חדישים שיש, הזיהוי המוקדם של סרטן זה אחד הפרמטרים החשובים ביותר על האפשרות לריפוי. ולכן מושקעים המון מאמצים לנסות ולזהות סרטן בשלבים המוקדמים שלו. התמונה הזאת, אנחנו רואים, אם מי שמכיר את זה, זה תמונה מתוך הסרט שמבוסס על אסימוב, מ-1966, שנקרא Fantastic Voyage, שאז זה היה בעצם מדע בדיוני. בעצם הוויז'ן של אסימוב היה, וזה מדהים לראות את זה שמה שפעם היה מדע בדיוני, בעצם היום זה המדע, פחות או יותר. אז הוויז'ן שלו היה שיוכלו להכניס צוללות קטנות, כמו שאתם רואים פה, יש פה צוללות, ובעצם איזה שהן צוללות שיוכלו להגיע במדויק למחלה, לבדוק אותה, לתקן אותה ולצאת החוצה. שזה בניגוד מוחלט לכל מה שקיים היום, כי היום כל הטיפולים שלנו הם סיסטמטיים. זאת אומרת, ברגע שנותנים איזושהי תרופה, התרופה הזאת משפיעה על כל הגוף, וכמו שאנחנו מכירים את כל הסייד אפקט המאוד קשים שיש לטיפולים בסרטן, לדוגמה, בגלל שהפעילות היא הפעילות של כל התאים בגוף, ולאו דווקא פעילות ממוקדת. באותו אופן גם הדימות היום. כל הדימות היום, וכולנו מכירים את אמצעי הדימות כמו CT, MRI ואולטרסאונד, אמצעי הדימות הפופולריים ביותר הם אמצעים שהם נקראים structural imaging. זאת אומרת שאנחנו רואים מבנים, אנחנו לא יודעים מה יש לנו בדיוק בפנים, אנחנו צריכים לעשות איזושהי ביופסיה, ואנחנו רואים את המבנים האלה, אנחנו לא יכולים לעקוב אחרי מולקולות מסוימות, אחרי ביטוי גנטי מסוים, כשאנחנו יודעים שהביטוי הגנטי למחלות או ההתפתחות של המחלות היא מופיעה בשלב הרבה יותר מוקדם מהשלב שבו אנחנו הולכים לרופא ואומרים שכואב לנו משהו. זה מופיע הרבה קודם. ולכן המוטיבציה היא לנסות גם בדימות להצליח ולבדוק מחלות בכלל, והיום אני אראה רק משהו מסרטן, בשלבים מוקדמים יותר. מה שאנחנו עושים, אנחנו לוקחים ננו חלקיקים מזהב, ואנחנו משתמשים בזהב מכמה בחינות, אחת מהן זה שזהב יוצר קונטרסט מאוד גבוה ב-CT, אנחנו יודעים שלתאים בריאים ולתאים סרטניים יש פחות או יותר אותה צפיפות, ולכן מאוד קשה לבדוק אותם, כי הצפיפות שלהם זהה וב-CT אי אפשר לראות אותם. לזהב יש צפיפות מאוד גבוהה, זה אחד החומרים הצפיפות הגבוהה ביותר בטבע, ולכן אם אנחנו לוקחים את הננו חלקיקים וקושרים אותם ספציפית לתאים מסוימים בתוך הגוף, קל לנו לראות אותם. יש עוד סיבות שאנחנו יכולים, שכדאי מאוד, שיש יתרון להשתמש בננו חלקיקים, וזה גם מגיע להרבה מדע בסיסי שאנחנו מתעסקים במחלקה, למרות שזה מחלקה להנדסה, שזה בעיקר מדע יישומי, יש פה גם הרבה מדע בסיסי, שזה בעיקר מתייחס ליכולת לעקוב אחרי תהליכים ואחרי כל מיני תופעות שקורות בגוף. כי באותו אופן שאנחנו לא רואים הבדל בין תאים סרטניים לתאים בריאים,
אותו דבר, אנחנו לא יכולים לעקוב אחרי התפתחות של תאים מסוימים בתוך הגוף, או של מולקולות מסוימות בתוך הגוף, כי אנחנו לא רואים אותם, אנחנו לא רואים את ההבדל בין מולקולה אחת למולקולה שנייה, אבל ברגע שאנחנו מצליחים לקחת תאים מסוימים, ולעשות להם upload, להכניס לתוכם ננו חלקיקים מזהב, אנחנו יכולים ממש לעקוב אחריהם בתוך הגוף, ולראות מה קורה להם, לאיפה הם הולכים, איך תרופות משפיעות עליהם, המון מידע שחסר לנו היום. כאן זה רק דוגמה אחת לדברים שאנחנו מצליחים לראות, זה איזשהו דימות ב-CT של עכבר, זה חלק אחד מהעכבר. אנחנו רואים כאן ברזולוציה ממש גבוהה את כל הכלי דם, זה הלב, זה הכלי דם, שזה דימות בעצם שננו חלקיקים מוכנסים לתוך זרם הדם. פה אנחנו רואים את אותו עכבר מסכן, בלי הננו חלקיקים. אנחנו יכולים לראות שב-CT אפשר לראות רק עצמות, זאת אומרת, הקונטרסט הטוב נוצר רק בין דברים שיש להם צפיפות גבוהה לדברים בעלי צפיפות נמוכה. ולא ניתן לראות כאן כלל רקמות רכות, כאשר מכניסים את הננו חלקיקים, אפשר לראות את זה יפה מאוד. מה שאנחנו יכולים לראות פה, זה בעצם עכבר שיש לו גידול סרטני, כאשר פה אנחנו רואים שב-CT אנחנו לא רואים כמעט שום דבר. אנחנו לא רואים את ההבדל בין הגידול לבין החיה השלמה, ובאמת קשה מאוד לבדוק היום גידולים סרטניים, הגידול הזה הוא פחות מחצי מילימטר. זה 3-4 מילימטרים. אנחנו יודעים שהיום לא ניתן לגלות גידולים סרטניים בגדלים כאלה. פה אנחנו יכולים לראות את הגידול הסרטני אחרי שהזרקנו, זה 6 שעות אחרי שהזרקנו לעכבר ננו חלקיקים מזהב, וניתן לראות איך הננו חלקיקים האלה מזהב ממש מצטברים על הגידול ומאפשרים לראות אותו באמצעות CT בלי להיות רנטגנולוגים. אנחנו לא צריכים לדעת שום מידע קודם, ממש רואים שיש צפיפות הרבה יותר גבוהה לאזור הזה, וזה בעצם שיטה חדשה שיכולה להוות גם שיטות לאימג'ינג וגם שיטות לתרפי. ומה הכוונה בתרפי? כאשר הצלחנו כבר להביא לגידול בצורה ממוקדת ננו חלקיקים מזהב, אז השמיים הגבול זה רק שאלה של זמן, אפשר לחבר על זה כל מיני תרופות מהצדדים, אפשר להאיר את זה בקרני אור שיחממו את זה בשביל שישרפו את הגידול, אפשר לעשות כל מיני דברים על מנת לטפל בצורה סלקטיבית בגידול ולא בצורה מערכתית. אז עד כאן פחות או יותר בגדול על מה שאני מתעסקת, אני מניחה שלא בשביל ההרצאה המדעית הביאו אותנו לפה, ולכן אני אתאר לכם קצת אני אספר גם קצת על הדרך שאני עשיתי וגם קצת על התובנות בדרך. אז בסך הכל שהזמינו אותי לפה, אז באמת תודה רבה למארגנות שהזמינו אותי, אבל ישבתי וחשבתי לעצמי, אני באמת לא יודעת מה להגיד, לא היה לי איזושהי אג'נדה של נשים באקדמיה, אף פעם לא הרגשתי את התחושה הזאת. אז ישבתי אתמול ואכלתי ארוחת צהריים עם כמה חברות שלי באקדמיה, ואמרתי להם, אנחנו חייבות לצאת לפה עד היום עם כמה איזשהו מסקנות שאני יכולה להגיד על זה. אז אני אתחיל לתאר לכם את הביוגרפיה שלי. אני התחלתי ללמוד פיזיקה, תואר ראשון למדתי פיזיקה ופילוסופיה, אחר כך בבר אילן, אחר כך עברתי לתל אביב ולמדתי הנדסה. עשיתי דוקטורט בהנדסת אלקטרוניקה, ואחר כך נסעתי לפוסט דוקטורט באוניברסיטי אוף מישיגן, במישיגן, רק 2 לכולם היו פה הרבה יותר זמן, הייתי רק 2 במישיגן, ואז חזרתי ארצה לאוניברסיטת בר אילן. בניגוד לכל קודמותיי שאמרו שהם תמיד ידעו שהם רוצות לעסוק במחקר ובאיזה שלב זה הגיע אליהם, אני יכולה להגיד שאצלי זה לגמרי לא היה כך. כל שלב ושלב בחיים שלי הייתי צריכה להחליט החלטה. וזו לא הייתה החלטה טריוויאלית, וזה לא היה מאוד קל לעשות את ההחלטה הזאת, תמיד יש יתרונות ויש חסרונות, וגם אחרי תואר ראשון אם להמשיך תואר שני, ואחר כך אם להמשיך תואר שלישי, ואחר כך אם לנסוע לפוסט דוקטורט, וגם כשחזרתי מפוסט דוקטורט, לא הייתי בטוחה שזאת האופציה היחידה, ובדקתי עוד אפשרויות אחרות, חוץ מלעבור לאקדמיה. היום אני מאוד שמחה שאני באקדמיה, ואני חושבת וזה מה שאמרתי, שיעל הבטיחה שאחר כך ידברו על כל הבעיות והקשיים והתקרת הזכוכית לנשים באקדמיה, ואני דווקא אדבר על היתרונות של נשים באקדמיה. אז דבר ראשון שהייתי רוצה להגיד, במהלך הבחירות שצריך לעשות, חשוב לעשות בחירות מוצלחות, לא לקחת אותן כלאחר יד. מחליטים איפה לעשות דוקטורט ואיפה לעשות פוסט-דוק, מאוד חשוב לבחור את המנחים התומכים ואת החברה התומכת שיאפשרו לנו לעשות מחקר. אני התחלתי את הדוקטורט עם 3 ילדים, ובמהלך הדוקטורט נולד לי עוד ילד. אני בהחלט הייתי צריכה איזשהו בוס תומך שיאפשר לי גם להתקדם, גם יקדם אותי, גם ייתן לי להרגיש לא נוח, ובגלל זה שמתי פה בכזה גדול את התמונה של יוסי שחם ויהודית רשפון, שהם באמת נתנו לי את כל היכולות, את כל האפשרויות, אף פעם לא בדקו אותי בקריטריונים של שעות. למרות שבסופו של דבר אנחנו עובדים המון שעות, אבל אם לא הייתי באה, או כן הייתי באה, או ילד היה חולה, זה אף פעם לא היה אישו. בסופו של דבר רוצים לדעת שיש outcome, שיש בסוף חודש, בסוף שנה, בסוף סמסטר, עשית עבודה ועשית מחקר,
ואנחנו יודעים בתור נשים שאנחנו יודעות לעשות את זה, אנחנו תמיד משלימות את העבודה. ומי שחיה בתוך זה ומי שאוהבת את זה, אז אם היא לא הספיקה בבוקר, היא תעשה את זה בערב, אם לא הספיקה בערב, היא תעשה את זה בלילה, והיא תמיד תמצא את הדרך לעשות את זה. אבל זה קשה לעבוד מעבדות, שבאמת יש כמו שעון נוכחות כזה בהתחלה ובסוף, שצריך להיות בשעות מיוחדות, וזה קשה כשילד חולה בבית, אז את במקום לקום בלילה ולדאוג לילד, את אומרת מה אני אגיד מחר בעבודה, מה אני אגיד מחר בעבודה, זה לא נעים לי, זה פעם שלישית וכו' וכו'. אז אני חושבת שזה אחת הבחירות המאוד חשובות של לבחור גם בפוסט-דוק אחר כך, של לבחור את האנשים שמבינים ומאפשרים ומבינים את הצרכים של נשים. בכלל, אחד היתרונות, אמרנו שהיום אנחנו מדברים על יתרונות באקדמיה, זה בעצם אולי הדבר העיקרי באקדמיה זה ההון האנושי שבה. אז גם בשלב של הדוקטורט, גם בשלב של הפוסט-דוקטורט וגם בשלבים אחר כך, אולי בניגוד או אולי יותר טוב מאשר מקומות עבודה אחרים, באקדמיה אנחנו יכולות לבחור אם אנחנו רוצות לעבוד. גם בשיתופי פעולה, גם בהתחלה וגם בסוף, שאני חושבת שזה דבר שהכי משפיע על ההתקדמות שלנו, על האהבה שלנו את העבודה, על השמחה שלנו בעבודה. אז זה אחד הדברים העיקריים שאני רוצה להגיד. עכשיו, עם שני המסקנות שיצאתי אתמול בארוחת צהריים, אז זה היה שני דברים עיקריים שיש, שאולי לנשים מוצלחות במדע, אני לא רוצה שתתפסו אותי במילה שלגברים אין את זה, גם לגברים יש את זה, אבל לנשים שהן איכשהו מצליחות להתקדם, וזה לא רק במדע, אני מניחה שזה בכל דבר אחר, זה סדר עדיפויות. חייבים להיות מאוד מפוקסים וחייבים לדעת מה סדר עדיפויות. יש המון דברים מה לעשות, אנחנו תמיד מפוצצים במה לעשות. אפשר לגמור שבוע בלי שעשינו כלום, למרות שהיינו עסוקים ב100% מהזמן, בלי זמן לנשום אפילו, אבל עדיין לא עשינו את מה שהיינו צריכים באמת לעשות. אז זה בעצם אחד הדברים הכי חשובים שצריך לעבוד עליהם כל הזמן, זה לא משהו שהולך בקלות, וזה אחד הדברים שהכי, אני חושבת, גורמים להתקדמות ולהצלחה. והדבר השלישי אולי בתור נשים באקדמיה ובתור אימהות, זה להיפטר לגמרי מרגשות האשמה. זאת אומרת, לא צריך, ואולי חשוב למי שאומרים את זה, אי אפשר להגיד את זה לכל אחד, אבל אי אפשר להיות פרפקציוניסט בכל דבר. אי אפשר להיות 100% מוצלח, ב100% מהזמן, ב100% מהמטלות. זה ברור שהבית שלך לא יהיה הכי נקי, שהעוגות שלך לא יהיו הכי טובות, שצריך להחליט החלטות מה חשוב ומה לא חשוב, וגם בכלל בשילוב הזה בין המדע לאקדמיה, יש תקופות שצריך יותר להשקיע בבית, יש תקופות שיותר צריך להשקיע בעבודה, אבל צריך להיפטר מרגשי האשמה. לכולנו, למי שהחליטה ולמי שבחרה בקריירה שיש לה גם ילדים וגם עבודה, יודעת שהיא חייבת להתמודד עם שניהם. בסופו של דבר, הזמן שאנחנו מבלות בעבודה הוא המון שעות אנחנו עובדות, סופי שבוע, ערבים, לילות. אי אפשר לחיות עם רגשי אשמה כל היום, שלא השקענו מספיק ולא היינו מספיק עם ילדים. הילדים צומחים בסדר כשהאימהות חושבות שזה בסדר. זאת לפחות איזושהי גישה שאני פיתחתי לעצמי, אני מקווה שגם הילדים שלי חושבים כך, אבל זה פחות או יותר מה שאני רוצה להגיד. בסופו של דבר, מבחינת היתרונות והחסרונות, אני חושבת שאם אנחנו משווים את הקריירה האקדמית לקריירות אחרות, גם מאוד מאתגרות שיש, כמו למשל להיות רופאות ולעבוד בהייטק, או לעבוד במקומות אחרים, דווקא לנשים באקדמיה יש הרבה יתרונות. אחד מהם זה הזמן הגמיש. אמנם אנחנו עובדות המון שעות, אבל אנחנו עדיין יכולות לשחק עם זה איך שאנחנו רוצות. זה מאוד שונה למשל מרופאות, שלא יעזור כלום, והן לא יכולות לצאת הביתה בשעה 10, כי הילד יצא מבית ספר שהוא הקיא, כי יש להם 70 אנשים שמחכים להם פתח המרפאה. אני חושבת שזה מאוד מקל על הלחץ, וזה מאפשר הרבה דברים. מצד שני, כשאנחנו באות הביתה, אנחנו תמיד סוחבות איתנו עבודה. בניגוד לאנשים אחרים שאולי באים הביתה, אפילו אם זה ב8 או ב9 ב10 וסוגרים את הדלת, אצלנו העבודה זה בדרך כלל כל הזמן. יתרון נוסף, כמו שאמרתי כבר קודם, זה לבחור את האנשים שאנחנו עובדים איתם, שאני חושבת שזה גם חלק מהדברים שבאמת תורמים לנו ל-well-being שלנו, שאנחנו עובדים עם אנשים שאנחנו מסתדרים איתם, אוהבים אותם ונחמד לנו איתם. ומעבר לכל הדברים האלה, זו עבודה סופר מאתגרת, סופר מעניינת, מתחדשת, אנחנו לומדים כל הזמן, אנחנו יכולים בעצם להשפיע בגדול גם על החברה, גם על המדע, להשאיר איזשהו חותם ולעשות משהו משמעותי בחיים, ואני חושבת שעם החשיבה הזאת קל להתקדם קדימה. תודה רבה.